אני רוצה לקחת אתכם ללילה אחד, לפני 18 שנים בדיוק. אני מגישה עדיין את המהדורה המרכזית בחדשות 2, ובדיוק הגעתי הביתה מעוד ערב באולפן. נכנסתי לחבק את יולי, הבת שלי, היא הייתה אז בת 4. יולי אהבה מוצצים מאוד. היו לה שניים לפחות, אחד שנרדמה איתו בפה ואחד ביד. והיא לא הייתה מוכנה לוותר על אף אחד מהם. חיבקתי אותה תוך כדי שישנה ויצאתי מהחדר. התכוונתי לנוח, אולי לראות משהו בטלוויזיה. זאת הייתה שנה נוראית, ימים של מצב ביטחוני קשה, של מתח וחרדה ופיגועים על בסיס כמעט יומיומי. חצי שעה אחר כך התחילו להגיע הודעות על פיגוע קשה במיוחד. מחבל חדר לקיבוץ מצר. 5 בני אדם נרצחו בפיגוע ההוא, 3 מבוגרים ו2 ילדים. הילדים נועם ומתן נרצחו כשאימם מנסה להגן עליהם בגופה. היא נשכבה מעליהם בזמן שהמחבל נכנס לבית והתחיל לראות. כשהגיעו הדיווחים הראשונים עוד לא ידעתי שאבי הילדים, אבי אוחיון, היה עורך וידאו שהכרתי מחברת החדשות. למחרת הפיגוע אני זוכרת שהחלה מהדורה המרכזית ועליתי לשידור בתחושת מחנק בגרון. דיווחנו על התייעצויות ביטחוניות ועל ראש הממשלה שרון שביקר בחדר שבו אירע הרצח הנורא, ואז העברתי את השידור לכתבה מהשטח. אבי אוחיון, שחרב עליו עולמו, סיפר בבכי קורע לב על הבן שלו שנרצח, שאהב לישון עם 2 מוצצים. ואני נזכרתי ביולי שלי ופשוט התרסקתי. לא הצלחתי לעצור את הדמעות. ישבתי שם, יודעת שלבכות בשידור זה אולי לא מה שמצפים ממני לעשות, אבל באותם הרגעים, הרגש האימהי, ההזדהות והחמלה גברו על כל מה שמקובל. הכתבה נגמרת והשידור חוזר לאולפן. אני צריכה להמשיך ויודעת שלמרות כל הפעמים שהתנהגתי בקור רוח, גם ברגעים הכי קשים, הפעם אני לא יכולה. אמרתי את הדבר הכי אנושי שיכולתי להגיד ופשוט זרקתי את השידור לגדי. אבי אוחיון הוא עמיתנו לעבודה ואנחנו מבקשים בשם כל עובדי חברת החדשות להביע השתתפות עמוקה בצערו ובכאבו הנורא. גדי. אחר כך עברו עוד דקות ארוכות עד שיכולתי לחזור ולדבר. לימדו אותנו שממש לגיטימי להביע כעס באמצע משדר חדשות, אבל לבכות זה אסור. באותם הרגעים עוד לא ידעתי כמה האירוע הזה יהיה משמעותי בשבילי. אם תחפשו בגוגל את צמד המילים המגישה הרגישה, תוכלו למצוא את השם שלי בכתבות הראשונות. צמד המילים הזה שימש כמעט ככינוי גנאי נגדי. אמרו שהשבירה הזו היא גם הוכחה לחוסר מקצועיות. איך בכלל הרשיתי לעצמי להתנהג ככה במקום שבו הדבר היחיד שמותר זה לדווח בקרירות מאופקת על מה שמתרחש. אבל בשנים האחרונות הרבה דברים שהיו מקובלים השתנו לחלוטין. העולם השתנה ואיתו המנהיגים, אמצעי המדיה וגם חלק מהערכים. הטכנולוגיה חיברה בין אנשים והפכה את הדיווח החדשותי לקרוב יותר. מבנים ישנים מתפרקים והחדשים רק מתחילים להיבנות. מצד אחד עידן הפייק ניוז והפופוליזם שמיוצג על ידי מנהיגים דורסניים, ומצד השני, מדינות רבות בחרו דמויות חדשות להנהיג אותן, כאלו שמפגינות אנושיות ואמפתיה. והאמת הקשובה ומלאת החמלה מתחילה לקבל מקום. המהפכה הפמיניסטית קרבה את נשות העולם כמה צעדים שעדיין לא מספיקים לשוויון, והביאה אל קדמת הבמה ערכים ורגשות שפעם לא היה כל כך מקובל להביע, במיוחד על במות רשמיות ברחבי העולם או אפילו במשדרי החדשות. באמצע החודש יולי השנה, כשההפגנות בישראל התחילו לתפוס תאוצה, התפרסמה בפייסבוק תמונה של אישה, מאיה בן דוד, שיצרה אלפי שיתופים ותגובות בכל מקום שאליו היא הגיעה. מגיע לה יותר, היא כתבה על הבטן ההריונית שלה, והתכוונה על התינוקת שעדיין לא נולדה. בימים שאחרי התפרסמו עוד תמונות של אמהות נוספות לעתיד, שכתבו מגיע לה שינוי, מגיע לה לדמיין, מגיע לה תקווה. כולן על הבטן ההריונית שלהן. התמונות האלה, ביחד עם עוד תמונה אחת שתכף נדבר עליה, יצרו הד חזק כל כך, כי הן הביאו את הצורך האמיתי בשינוי המנהיגותי שחלקים גדולים בעם ישראל, ואולי באנושות כולה, מחפשים היום.
נראה שדווקא מתוך הכיתוב הגדול שאנחנו חיים בו, דווקא מתוך הפערים שמדכאים את התקווה, דווקא משם מגיע הביטוי לצורך בשינוי מהותי של ההנהגה. לא היה כתוב שם מגיע לה לנצח, לא היה כתוב רק היא יכולה, לא היו סיסמאות שמוכיחות כוח, ולא דובר על שום יד שצריך לכבוש, אפילו לא דובר כנגד שום דבר ואף אחד, רק מגיע לה, כי באמת מגיע לנו. מאיה, שיזמה את הצילומים, כתבה אחר כך, מגיע לה לחיות במדינה שלא שונאים בה. לא שונאים בה ברחוב, לא שונאים בה בגלל איך שאדם נראה או מאיפה שהוא מגיע, לא שונאים בה מישהו כי הוא ערבי או שמאלני או רוסי או ימני, דתי או חילוני, מגיע לה לחיות במדינה שאוהבים בה. כמה ימים אחר כך, אחת התמונות מההפגנות, הראתה שלט אחד, פשוט, שהתפרסם ממש בכל מקום. דרושה מנהיגה, היה כתוב עליו. ואם יורשה לי לפרש את ההד הציבורי שהתמונות האלה יצרו, אז הייתי אומרת שאחרי הרבה מאוד שנים שהסתכלנו למעלה או קדימה אל עבר ההנהגה, היום אנחנו רוצים לראות שהמנהיגים שלנו הם בדיוק כמונו, אנושיים, רגישים, וחושבים בעיקר על עתיד הילדים שלנו. אם נחלק לרגע את העולם בצורה קצת דיכוטומית, נגלה אולי שני סוגים של מנהיגים. הראשון, מנהיג המטרה, הוא כמו חץ חד וישר, הוא רואה את המטרה לנגד עיניו, היא הדבר היחיד שמעניין אותו. צריך להגיע אליה במינימום משאבים, במינימום זמן ומקסימום הצלחה. הדרך הרבה פחות חשובה, הוא כובש ומשיג ומהרגע שהגיע למטרה, מיד הוא מחפש מטרה חדשה. זוהי מנהיגות שעומדת בראש המחנה וצועקת אחריי לכל מקום שאליו היא הולכת. המנהיגות הזאת הביאה את העולם אל קדמה ומחנה. מעוררת השראה, יצרה נוחות, ביטחון ותנאים להתקיים בהם. אבל יש עוד סוג של מנהיג, והייתי רוצה לקרוא לו מנהיגה, וליתר דיוק, מנהיגת הדרך. היא רכה ועגולה, ולא מדובר על רכרוכיות שמבטרת ומקבלת הכל, אלא על מנהיגה גמישה שמקשיבה ושואלת שאלות. היא לא יודעת הכל, היא מתמקדת בדרך ולא רק במטרה, ומבחינתה, אמפתיה וחמלה הן סימן לעוצמה. מנהיגת הדרך יודעת שכדי לשנות מצב קיים, צריך קודם כל לקבל אותו כמו שהוא. להתבונן במקום להגיב, להכיל במקום לדחות, ולהראות מספיק ביטחון והנהגה כדי לשהות גם במצבים הכי לא נוחים, עד שהמציאות תאפשר לשנות את המצב. זוהי מנהיגות שאומרת כולנו יחד, במקום אחריי. ומתיישבת במרכז המחנה, כדי לתת דוגמה ולאחד את העם סביבה. אנחנו עומדים בפתחה של תקופה חדשה בתולדות האנושות. אם בעשור הקודם הטכנולוגיה שילטה לחלוטין את חיינו, הפוליטיים והחברתיים, אז העשור הנוכחי נפתח עם שני אתגרי ענק. הקורונה, שנמצאת בעיצומה, ומשבר האקלים, שנראה כמו צונאמי מול הקורונה, ורק מחכה שהאנושות פשוט תמשיך לעשות את כל מה שהיא עשתה עד עכשיו. והשאלה החשובה בעיניי היא איזה סוג של מנהיגות אנחנו צריכים בעשורים הקרובים. ג'סינדה ארדרן, ראש ממשלת ניו זילנד, היא דוגמה קלאסית לדרך שבה מנהיגת הדרך עובדת. במשבר של אי ודאות שבו אנחנו באמת לא יודעים שום דבר, ג'סינדה התנהלה בצורה מדהימה. היא לא צעקה אחריי ורצה אל הלא ידוע, אלא אספה את העם שלה והביעה אמפתיה. בנאום שהיא נשאה לאומה מיד עם פרוץ משבר הקורונה, היא אמרה, ראשית, אתם לא לבד. אתם תשמעו אותנו ותראו אותנו בצורה יומיומית, בזמן שאנחנו מנהיגים את ניו זילנד דרך התקופה הזאת. היא דיברה בטון מרגיע ובטוח. היא לא ניסתה להפחיד ולא ניסתה לגרום לעם לפעול מתוך פחד, אלא להפך. הפעולות שלנו לא תמיד יהיו מושלמות, היא אמרה, אבל העקרונות שלפיהם אנחנו פועלים הם הנכונים. ארדרן לקחה אחריות, ישבה מדי יום בטרנינג בסלון הבית שלה ודיברה עם ניו זילנד בפייסבוק לייב, הכי אנושית, הכי נגישה שרק אפשר. היא דיברה עלינו ולא על עצמה, היא דיברה על קולקטיב ולא על מגזרים והראתה שכל העם הניו זילנדי נמצא באותו המצב, בלי שום הבדל. אז ניו זילנדי סיכמה את דבריה, תזכרו להישאר רגועים, להיות אדיבים ולהישאר בבית. אנחנו יכולים לשבור את שרשרת ההדבקה. אנחנו, כולנו, ביחד.
וזאת המהות של המנהיגות החדשה. כולנו ביחד, באמפתיה, בהכלה, בהקשבה. והגישה הזאת שמצליחה לשלב בצורה מושלמת את מנהיגות המטרה שצועקת אחריי, ומנהיגות הדרך שמובילה את כולם יחד איתה אל מרכז המחנה כדי לאחד אותו, תהיה קריטית הרבה יותר כאשר מדובר על משבר האקלים. כי שם אין מלחמה שצריך לנצח, יש אנושות שצריך לאחד. בסרט החיים על פני כדור הארץ של דיוויד אטנבורו, הוא מספר, כוכב הלכת שלנו דוהר אל עבר אסון. הוא מדבר על הכחדת מינים שלמים, צמצום הטבע הפראי, המסת קרחונים, בירוש של יערות עד, כל מה שאנחנו יודעים בעצמנו אבל מעדיפים להדחיק. עולם הטבע דואך, הוא אומר. הראיות נמצאות בכל מקום. זה קרה בימי חיי, ראיתי את זה במו עיניי, הוא מספר על הטעות הכי גדולה של המין האנושי. המערכת האקולוגית על סף קריסה. צמצמנו את שטחי המחיה של חיות הבר למינימום, והכחדנו זני חיות שאפילו עוד לא הספקנו לגלות שהם קיימים. אנחנו קובעים יעדים להקטנת הזיהום, אבל כמעט אף מדינה לא עומדת בהם. אנחנו פולטים פחמן ומתן לאוויר וקורטים את יערות הגשם. אנחנו ממשיכים לשאוב את הנפט והגז מהאדמה ולשרוף אותם. כאילו האנושות לא מתקדמת מספיק כדי להפיק כמעט את כל האנרגיה שהיא רק צריכה באמצעים ירוקים וברי קיימה. אני יודעת שזה מדכא, ואני יודעת שהנטייה הראשונית היא להדחיק את זה. גם שלי. זה באמת שרי בלתי נתפס. אבל אם יש משהו שהמנהיגות החדשה לימדה אותנו, זה להכיל, לקבל, להתחבר כולנו יחד, ומשם לפעול ולשנות את המציאות. אם נחזור לרגע למגישה הרגישה, אני חייבת להודות שבמשך השנים אולי קצת התביישתי בכינוי הזה שהדביקו לי, אבל ככל שהשנים עוברות וככל שהמנהיגות העגולה והרכה מוכיחה את עצמה יותר ויותר, אני מבינה שהשבירה שלי אז באותו השידור, הייתה הבעת רגש, אנושית ואותנטית, והדרך לשינוי המצב שאליו נקלענו עוברת קודם כל דרך אנושיות ואותנטיות. בין אם אנחנו מנהיגים, מגישי חדשות, מנהלי חברות ענק, או פשוט בני אדם שרוצים עתיד טוב יותר. ולפתור את המשבר הגלובלי שמתקרב בצעדי ענק, ובדרך לשם לפתור את משבר הקורונה, משבר האמון בין הפוליטיקה לעם, הפערים הבלתי נתפסים בין עשירים לעניים, תרבות הצריכה האינסופית וכילוי המשאבים של כדור הארץ, אנחנו צריכים שינוי עמוק ומהותי. במשך כמה וכמה עשורים, אם רק הצלחת להשיג עוד ויותר, זאת הייתה הוכחה שהצלחת בחיים. אבל כמו שאטנבורו אומר, וכמו שכולנו כבר מזמן יודעים, לכדור הארץ נמאס לתת עוד, ופשוט אין לו יותר. הטבע דורש מאיתנו להפסיק לצרוך כל כך הרבה, להסתפק במה שכבר קיבלנו ממנו, ולהתמקד במה שכבר יש, וזה לא מעט. ואם נסתכל על המגמה של השנים האחרונות, נוכל לראות שמשהו מהותי באמת משתנה. מצד אחד, מדינות רבות בוחרות שוב ושוב בהנהגה הקווית, הכובשת, שמונעת מכוח ומתמקדת רק במטרה, ומצד השני, יותר ויותר מדינות בוחרות במנהיגות אחרת, כזו שיודעת, שהסיכוי היחיד להציל אותנו מהדיכאון המתקרב, מההתחממות הגלובלית ומשאר המשברים, יגיע אם נסכים ללכת יחד בדרך הזו, בצניעות, בשיתוף ובחמלה. אז אנחנו עומדים בפתחה של תקופה חדשה בתולדות האנושות, וכדור הארץ, הבית שבו כולנו חיים, דורש מאיתנו בצורה שלא משתמעת לשתי פנים לבחור. והבחירה שהטבע דורש, היא לא בחירה בין שתי גישות או השקפות לחיים. זאת בחירה הרבה יותר בסיסית ומהותית. זוהי הבחירה בין עוד ויותר לבין מספיק ותיקון. זוהי הבחירה השפויה והיחידה שאנחנו יכולים לעשות עבור הבית של כל בני האדם, שמבקש שנשתמע.